קדימה, נלך. היי דורה, איך אנחנו נמצא את עץ השוקולד הזה? נחשוב רגע אחד. מי עוזר לנו בכל פעם כשאנחנו לא יודעים לאן לפנות? מפה! מפה, אתה צודק. מר מפה יגיד לנו איך למצוא את עץ השוקולד. אתם תעזרו לי, ילדים. אתם מוכנים להסתכל במפה ולבדוק איך מגיעים אל עץ השוקולד? תגידו מפה בבקשה. תגידו מפה, תגידו מפה! אם תצטרכו מקום למצוא, בשביל זה אני כבר פה, אני מפה. אני מפה, אני מפה, אם זה רחוק או כאן ליד, אני אקח אתכם מיד. אני מפה! אני מפה, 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 אני מפה! דורה ובוץ רוצים למצוא את עץ השוקולד המיוחד, ואני יודע איך מגיעים אל עץ השוקולד. קודם צריך לחצות את הג'ונגל. אחר כך עוברים דרך המערה של הדוב. וככה כולכם תגיעו בשעה טובה אל עץ השוקולד. אז זה מה שתגידו לדורה בבקשה. ג'ונגל, מערה, עץ השוקולד. תגידו יחד איתי. ג'ונגל, מערה, עץ השוקולד. ג'ונגל, מערה, עץ השוקולד. ג'ונגל, מערה, עץ השוקולד. איך אנחנו נגיע אל עץ השוקולד? ג'ונגל, מערה, עץ השוקולד. קודם צריך לחצות את הג'ונגל, אחר כך לעבור דרך המערה של הדוב, וככה אנחנו נגיע אל עץ השוקולד. תודה שעזרתם. טוב, אז קודם כל צריך למצוא את הג'ונגל. אתם רואים ג'ונגל פה? כן, הנה הג'ונגל. קדימה, איתנו יחד. ג'ונגל, מערה, עץ השוקולד. ג'ונגל, מערה, עץ השוקולד. בואו נלך כולם. Everybody let's go. בואו נצא ביחד. להרפתקה מוצלחת. לאן הולכים? לעץ השוקולד, לאן הולכים? לעץ השוקולד. לאן הולכים? לעץ השוקולד. לאן הולכים? לעץ השוקולד. עץ השוקולד. Watch out! Watch out! מי זה? דורה, תראי, זה אדון תוקן.